רב אלוף במיל, מר בני גנץ, הרמטכ"ל ה-20 של מדינת ישראל, בני משפחתו הנמצאים איתנו היום. אלוף במיל, מר גדעון שפר, יו"ר האספה הכללית של המכללה האקדמית אחווה, פרופסור שוש ארד, נשיאת המכללה האקדמית אחווה, דוקטור יעל פישר, רקטור המכללה, ראשי ערים, ראשי מועצות ונציגיהם, חברי הוועד המנהל, האספה הכללית, ראשי בית הספר, סגל, סטודנטים מצטיינים, משפחות ואורחים יקרים. אני שמחה וגאה לפתוח את אירוע הענקת הכבוד וטקס ההוקרה לסטודנטים ולסטודנטיות המצטיינים במכללה האקדמית אחווה 2017. אני מתכבדת להזמין את יו"ר האספה הכללית של המכללה האקדמית אחווה, אלוף במיל, מר גדעון שפר, לברך. שלום לכולם. אני מתחיל מהמצטיינים ובני משפחה, אם יש כאן. ההצטיינות היא נכס. והיא באה אחרי מאמץ לא קטן, ולכן גם אתם המצטיינים וגם המשפחות שלכם ראויים להערכה רבה. המצטיינים הם אלה שפורצים את המעגלים לסיבוב הבא. כל הכבוד. מכובדי המפקד שלי לשעבר וידידי רב אלוף הרמטכ"ל ה-20 שלנו, שאנחנו בזכות נותנים לו היום תעודת הערכה מטעמנו על כל מה שעשה ועוד יעשה. הנסיעה שלנו שמובילה אותנו בכיוונים מדהימים, מתחדשים, ואתכם לשיאים חדשים, ואנחנו מאחלים לך הצלחה בדרך ארוכה, קשה, עם תוצאות. וכמובן למועצה המארחת שלנו, באר טוביה, עם ראש המועצה דרור שור, שמחזיק אותנו היטב, קרוב לליבו, ועוזר לנו להצליח בכל מעשינו. וכמובן לסגל המכללה, שבלעדיו הדברים לא היו קורים. ואני אסכם ואומר שהזכות שמכללת אחווה יושבת כאן, במועצה האזורית באר טוביה, מקבלת תלמידים מהדרום, מהאוכלוסייה הבדואית, ואני רואה כאן נציגים, למרות שרוח הסערה שורה בינינו לבינם, יש בינינו גם יכולות איחוד. והאיחוד הזה חשוב לנו, חשוב לנו כקבוצה אחת שגרה בישראל ומאחדת בין העדות. יש לנו את החרדים שיושבים איתנו כאן, הם אינם פה היום, הם רוצים לשבת לבד בטקסים שלהם, אנחנו מנסים לשלב, לא פשוט. ויש לנו את האוכלוסייה הכללית, ויחדיו אנחנו יוצאים מכאן ומייצרים את הישראלי החדש. תודה רבה לכם. תודה רבה. אני מתכבדת להזמין את נשיאת המכללה האקדמית אחווה, פרופסור שוש ארד, לברך. טוב, שלום לכולם. אין ברירה, צריך לעבור שוב על הרשימה. רב אלוף במילואים מר בני גנץ, משפחת גנץ, אילנה, אסתי, יושב ראש חבר הנאמנים, אלוף במילואים גדעון שפר, חברי חבר הנאמנים והוועד המנהל, רענן שריר, מר חיים, דוקטור חיים איילון, מר רחמים חסון שנמצאים איתנו כאן, ראש המועצה של באר טוביה מר דרור שור, מנהל מחלקת החינוך בעיריית קריית מלאכי, איפה הוא? מיכאל בן שטרית הוא היה צריך להיות כאן, עמיתי ראשי בתי הספר וחברי הסגל האקדמי והמינהלי של המכללה, סטודנטים מצטיינים, משפחות יקרות, נכבדיי כולם. בטקס זה אנו מוקירים את הסטודנטים המצטיינים. ההצטיינות אותה אנו מציינים היום היא של הסטודנטים, אך טבועים בה הערכים שניטעו בהם לאורך חייהם על ידי המשפחות והסביבה. זוהי דרכנו לציין את ההישגים הלימודיים והערכיים שאנו חיים לאורם.
סקרנות, רוחב אופקים, התמדה ונחישות, חקרנות, מוסר ומודעות חברתית. ערכים אלו הם הלב הפועם של ההצטיינות, של הצטיינות אקדמית וחברתית. מהפכת ההשכלה הגבוהה החלה בישראל לפני כ-20 שנה עם הקמת המכללות. לא בכדי קוראים למהלך זה מהפכה, והיא המפתח למה שעתיד להיקרא בחוצות צדק חברתי. ובאומרי זאת, אני רוצה להזכיר את חברנו פרופסור זאב צחור ממקדמי מכללת ספיר ומעמודי התווך של המכללות בישראל, שנפטר אתמול לצערנו הרב. המכללות נועדו להנגיש את ההשכלה הגבוהה לציבור הרחב, להביא איכות אקדמית לחיקם של יותר אנשים, לפתוח צוהר לעולם הידע אצל רבים יותר בחברה הישראלית, לצמצם פערים חברתיים בין עשירים לעניים ולטשטש הבדלי מעמדות. אנו מאמינים כי תפקידנו באקדמיה אינו מסתיים מקווה שזה לא אני הבאלתי אנו מאמינים כי תפקידנו באקדמיה אינו מסתיים ברמה אקדמית גבוהה. תפקידנו לרוות את צמאונו של כל מי שצמא לדעת ולהעביר אליכם ידע, אותו תעבירו אל החברה על מנת שזו תוכל לעשות בו שימוש מושכל. בנוסף לאיכות ולרמה אקדמית ללא פשרות, אנו מנסים להטמיע בכם ערכים של צדק ושוויון חברתי, מודעות לסביבה ולזולת, מתוך אמונה כי בכך טמון הכוח האמיתי של החברה הישראלית. שילוב יכולות אקדמיות, מקצוענות ויוזמה עם מחויבות חברתית, זה הערך המוסף והבסיס לחברה ערכית ומוסרית אליה אנו שואפים. בחרנו היום להציב בפניכם דמות לדוגמה, מודל לחיקוי ברף הגבוה ביותר. דמות פורצת דרך אשר הקרינה מנהיגות, אומץ והתמדה והשפיעה בדרכה על החברה הישראלית דרך הביטחון. אדם אשר פעל בדרכו הייחודית והאיכותית למען ערכים חברתיים ומהותיים לחברה הישראלית, אשר הגיע לפסגה אישית ולאומית. רב אלוף במילואים בני גנץ, הרמטכ"ל ה-20 של מדינת ישראל. למכללת אחווה קשר עמוק לסביבה ולקהילה בה היא נמצאת. רב אלוף במילואים בני גנץ גדל בסביבה הזו, בכפר אחים, בן להורים שעלו ארצה באוניית מעפילים ועשה את כל הדרך לפסגה בצורה מעוררת כבוד. דרכו המיוחדת מהווה עבורו כולנו דוגמה לאפשרויות הבלתי מוגבלות שניתנות לכם סטודנטים יקרים, שאפשר וניתן להגיע למקום הגבוה ביותר בדרך ישרה, בהליכה בטוחה ונחושה. תודה לך, רב אלוף במילואים גנץ, שהסכמת לקבל את אות הכבוד שלנו, ובכך להראות דרך ולסמן את רוחב האופקים. כל העוסקים בחינוך מתלבטים בשאלת התכלית. האם אנו כאן כדי למלא לוחות לימוד על מנת שהסטודנט יוכל לשננם בנקל, או אולי לספק תשתית ערכית אשר תעמיד לרשותו כלי שיפוט בכל אשר יפנה. אפלטון ענה על כך בפשטות, לא ניתן ללמוד אלא להיזכר, ולכן עדיף לדון בשאלות הערכיות. קשה ללמד ערכים, אלו אינם נלמדים בהוראה אקדמית. הם נלמדים תוך השראה והתפעמות, נוכח מעשה, תוך הסתכלות ורושם בלתי אמצעיים. לכן בחרנו עבורכם דוגמה ערכית אליה כדאי לשאוף בדמות עמית הכבוד רב אלוף במילואים גנץ. סטודנטים יקרים, זה המסר אליכם. שילוב מושכל בין מצוינות אקדמית, מקצועית ומחויבות לחברה ולסביבה. יישום האיכות המדעית של ישראל יחד עם אחריות חברתית. לכם יש את האפשרות ליישם ברוח זאת כמאמרו של גנדי, היה אתה השינוי שאתה רוצה לראות בעולם. עלו והצליחו. תודה רבה לפרופסור שוש ארד. להענקת תואר עמית כבוד של המכללה האקדמית אחווה, אני מתכבדת להזמין לבמה את רב אלוף במיל, מר בני גנץ, הרמטכ"ל ה-20 של מדינת ישראל. ה-
המכללה האקדמית אחווה גמרה עומר לכבד את רב אלוף במיל מר בני גנץ, הרמטכ"ל ה-20 של מדינת ישראל, ולהניק לו תואר עמית כבוד. על תרומה רבת שנים לביטחון מדינת ישראל ולהגנה על גבולותיה, הן בפעולות חשאיות והן כמפקד הנחשף לעיני הציבור. על שורת התפקידים המרשימה שמילה למין מפקד פלוגה בחטיבת הצנחנים ועד למפקד החטיבה, מפקד יחידת העילית של דג, אלוף פיקוד הצפון, מפקד זרוע היבשה והנספח הצבאי בארצות הברית. בכל תפקידיו אלו התבלט באומץ לב, במנהיגות שקטה, אחראית ועוצמתית. על הדרך המרשימה שעשה אל צמרת הפיקוד כבן מושב כפר אחים שבנגב, בין להורים שעלו ארצה באוניית מעפילים, דרך זו היא ההוכחה לכך שניתן להגיע אל הפסגה בזכות נחישות, יושרה ושאיפה בלתי נלאית למצוינות. על היותו שגריר כבוד של אזורנו ושל הקהילה שבקרבה אנו פועלים. על ארבעה עשורים של פעילות ועשייה המשלבות מחויבות מוחלטת להגנה על גבולותיה של ישראל ולשלומם של אזרחיה, עם היכולת לשמור על צניעות ועל ערכיות. עמידה איתנה זו תרמה להיותו של צה"ל צבא חזק ובלתי מתפשר, נוסף להיותו אנושי ומוסרי. על הטיפול באתגרי החברה הישראלית לצד היוזמה הקרבית בבחינת כל העם חזית. במסגרת זו פעל להקצאת משאבים לחינוך ולקליטת עלייה וקידם את יוזמת מעבר בסיסי צה"ל לנגב לשם הפרחת השממה ולחיזוק מערך הפרט והרווחה. על היותו ממובילי מבצע שלמה להעלאת יהודי אתיופיה ולאחר מכן כרמטכ"ל שפעל לשילובם הראוי בחברה, בצבא ובחברה הישראלית. אנו, כמוסד לימודי התומך בעולים חדשים וביוצאי אתיופיה בפרט, ופועל ללא לאות בעשייה חברתית ורב תרבותית ובמעורבות אקדמיה בקהילה, אנו רואים ברב אלוף במיל, מר בני גנץ, מודל לחיקוי עבור תלמידינו. הקול הצלול, השאיפה המתמדת למצוינות והנשיאה באחריות מהווים מצפן לדור הצעיר בישראל והולמים את ערכי המכללה האקדמית אחווה. על כל זאת, אנו מתכבדים להעניק הערב לרב אלוף במיל, מר בני גנץ, תואר עמית כבוד של המכללה האקדמית אחווה. מכובדיי כולם, פרופסור שוש ארד הקריא את כל הרשימה, אז ברשותכם אני לא רוצה להתחיל לחזור על כולם. אני אפילו למדתי שזה נהוג לא לחזור אחרי שמישהו אומר את הכל, אבל אני לא כך יכול. חלקית אני לא יכול. אני לא יכול כי האחיות שלי כאן, במייצגות המשפחה שלי, את הוריי שאינם, אבל הם בעצם איתנו. אני לא יכול כי נמצא איתנו הרב מנחם הכהן, שהוא כמעט כמו אבי, אבל הוא רבי ומורי. נמצא פה רענן שריר, שהיה מפקד הנחל שהתגייסתי. ונמצא פה גדעון, שקורא לי מפקדי לשעבר, אז כאילו, מה עשית לי את היום? וגבירתי הנשיאה, אני מבקש להודות לכם על הכבוד הזה שנתתם לי, ואני מקבל אותו בצניעות, ואני מקבל אותו בשם כל חיילי צה"ל ומפקדי צה"ל. אני לא רואה את זה, וזה רק הישג אישי שלי. שום דבר ממה שעשיתי ושום מקום שאליו הגעתי, לא עשיתי זאת לבד ולא יכולתי להגיע לבד, אלא בעבודת צוות מורכבת לעיתים, אבל מאוד מאוד חשובה. וגם בשמם של אלה שאינם פה, אני מבקש לומר תודה. אז היו ארבע סיבות למה חשבתי שאני אשמח לקבל את התואר הזה. אחד, לא נעים להגיד שגדעון מתקשר, להגיד לא, אבל לא הולך באמת. שתיים, אני באמת בן המקום הזה. ובשיחה המקדימה שקיימנו, אז התחלנו לחשוב רגע מה היה פה בהתחלה, כשנסעתי פה עם טרקטור בסך הכל, וזה באמת שם פינה חמה בלב למקום הזה. אבל יש שתי נקודות
שהן יותר משמעותיות מהנוסטלגיה. והן שתיהן מסתכלות במידה לא קטנה קדימה, או מסתכלות על ההווה ומנסות להסתכל קדימה, ואני חושב שהמכללה הזו מייצגת את העניין הזה. מאוד נוח לדבר על זה בערב שבו מעניקים תעודות הצטיינות. ישראל היא חברה מצטיינת, יש בה הרבה מאוד אנשים מצוינים, ואנחנו מתכבדים בהם, ולכם המצטיינים אני מבקש להביע הערכה רבה לעבודה שאני מניח עבודה קשה. אנשים לא נהיים מצטיינים, הם עובדים קשה קשה קשה, בסוף מסתבר שהם מצטיינים. אז באמת להביע הערכה מאוד מאוד גדולה. אבל אני מבקש גם להדגיש בפניכם שלדעתי עליכם ושעל שכמותכם מוטלת עכשיו בעצם אחריות יתרה. כי ישראל חייבת להיות משהו שהוא גדול יותר מחברה מצטיינת. ישראל חייבת להיות חברה מתקדמת וחברה הוגנת. מה שהופך חברה מצטיינת לחברה הוגנת היא שבעוד שאנחנו מקדמים, תומכים, מחזקים, מטפחים ומאפשרים לאנשים להצטיין, אנחנו דואגים באותה נשימה גם לחוליות היותר חדשות וחלשות בחברה. וקבוצה מצטיינת איננה נמדדת על פי הראשונים שמגיעים לאנשהו, אלא היא חייבת להסתכל גם על מי שנמצא מאחור, מתקשה, צריך את הסיוע. וכל אחד מכם, המצטיינים והמצטיינות, חייב לזכור לעצמו שבצד החשיבות המאוד גדולה, כי אכן מתקדמים, ישראל יש לה את ההייטק הכי טוב, את המדע הכי טוב, בצבא אנחנו מתברכים בחיל האוויר הכי טוב שיש בעולם, ואני חושב שהוא חיל האוויר הכי טוב בעולם, ואנחנו לא זונחים את חוות השומר, ששם אנחנו מחנכים את האנשים שכל כך קשה להם באותה נשימה. לכן, יש כאן ערך של חברה מתקדמת, לא רק חברה מצטיינת. הדבר השני והאחרון, או הדבר הרביעי, השני והאחרון מתוך השניים החשובים, זה גם חברה הוגנת, שנותנת כלים לכל הסביבה. במובן הזה, מכללת אחווה, עם האוכלוסייה שאותה היא משרתת ושממנה היא באה, היא בפירוש נותנת כלים יפים, כלים נכונים. ישראל לא יכולה לחיות רק במדינת תל אביב, היא חייבת לחיות בכל אחד ואחד מהמקומות. ועושה את זה בצורה יפה. והנקודה האחרונה שהגע בה, והיא מתממשת לי ממש מול העיניים, היא באמת הסוגיה של האחדות ולא של האחידות. בחדר הזה יושבים דתיים וחילוניים, נשים וגברים, יהודים ושאינם יהודים, זה לנצח יישאר ככה. זה לא הופך אותנו לחברה פחות עשירה, זה הופך אותנו לחברה מאוד עשירה, מאוד מגוונת, אם רק נמצא את הדרכים להתקרב האחד אל השני. אין ספק שמה שאני רואה פה כרגע מול העיניים מהווה את המדגם הזה, ואיפה שזה יותר, איפה שזה נותר קשה אל אלו שאינם, לא נוותר, נמשיך להתקרב, נמשיך לדבר, והלבבות בסופו של דבר ייפתחו. וכשהלב נפתח, השכל מסתדר יותר בקלות. תודה רבה לכם.